כן. גלעד, תודה רבה. ניר דבורי כתבנו מצטרף אלינו עם פרטים נוספים לגבי השיגורים האלה לעבר גוש דן. מה אנחנו יכולים לומר בשלב הזה? כן, דני, נגיד שמהדיווחים שמגיעים אלינו מדובר ברקטה אחת שיורתה מעל גוש דן באמצעות כיפת ברזל. רקטה אחת, כן. אני לא מכיר עוד שיגורים. אז כמו שאמרנו, יירוט מוצלח של כיפת ברזל לפני דקות ספורות מעל גוש דן. אין גם דיווחים בשלב הזה על נפגעים או על נפילות נוספות, ואם יהיו עוד פרטים, אנחנו נשוב ונעדכן. ניר, אתה יודע לומר איפה נשמעו הזקות?